משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות. במשך 18 שנה, החל משנת 93, אנחנו מפעילים תוכנית במצפה הושעיה. לפיה אנחנו מספקים מנות מבושלות לקשישים מרותקים במספר יישובים באזור הצפון, בקריית אתא ובקריית ביאליק בנצרת עילית. מדובר בתוכנית שהחלה עם גל העלייה מארצות חבר העמים. נוכחנו לדעת שרבים מקרב אותם עולים וגם מקרב ישראלים ותיקים נמצאים בבית בסופי שבוע ופשוט אין להם מה לאכול, במיוחד ארוחות מבושלות. נרתמנו. האם פתאום אתה עברי? ערב שוב יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן. אני מתנדבת, אני מרגישה שאני עושה משהו, שאני עושה משהו עם הזמן שלי, שאני עוזרת לאחרים. אני מתנדב כדי לעזור לאנשים אחרים שאין להם מה לאכול. התחלנו בהכנת מנות מבושלות בתוך הבתים. לפעמים אני מכינה במיוחד. אני מגיעה בערך בממוצע ל10 מנות. קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי. כשראינו שהמספר הולך וגדל, הבנו שרק מהבתים זה לא יספיק, לכן לקחנו מבנה ישן ביישוב, ציידנו אותו והפכנו אותו למטבח מוסדי. מדי יום רביעי בערב אנחנו מבשלים בין 800 ל-1,000 מנות. מכניסים את המנות לתוך תבניות ונהגים לוקחים אותם ליישובים השונים. אני מעריך שמספר המתנדבים עולה על 700 נהגים, מבשלים, קניינים, עורכי דין, רואי חשבון, הכל מתבצע על חשבון התרומות שמגיעות מתושבי היישוב, כך אנחנו מחזיקים את הפרויקט לאורך השנים. תופעה בעיניי עצומה, מרתקת, זה לראות שהתוכנית היא לא רק תוכנית להאזנת קשישים, אלא תוכנית ערכית חינוכית. בכל התקופה, הרבה מאוד מהילדים, בני הנוער, נולדו לתוכנית הזאת, ולי אין ספק, כשיגדלו אותם ילדים, אותם נערים, הנתינה תהיה חלק ברור, אינטגרלי מאורח חייהם, ובכך בעצם באנו על שכרנו. כל תרומה שנקבל, נעביר אותה ישירות להגדלת מספר המנות, ויותר ויותר קשישים ייהנו מאותם ארוחות. קוראים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומגע מקרי, ניסים קוראים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי? כאן רגע של שלווה, אני עוד פה לבד, זוג צעיר עובר, מחזיק לו יד ביד, מעבר לפינה פנים, חיוך רחב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, מתחיל אצלי עכשיו.